פרשת שופטים. השיעור הזה מוקדש לזכות האירוסים של הבן של הרב אליהו, יוסף חיים בן ציונה, וקלתו לעתיד חיה בת מינדי, לרגל האירוסים שלהם. ונאחל להם הרבה ברכה, הרבה הצלחה, והברכה של הרבנית, ושנראה בשמחת ביאת המשיח. הם נמצאים עכשיו בלייקווד, והם חוגגים את הוורט, אז אנחנו לא יכולנו להצטרף, אז לפחות מקדישים את השיעור. קראתי לשיעור הזה הפעם לקוות, להתפלל, להזמין, ואנחנו נלך לאט לאט. קחו הרבה, תאכלו, תשתו, כי זה באמת שיעור למיטיבות לכת. אז, ובבקשה, אם משהו לא מובן, לעצור ולשאול, אוקיי? מה זה לכת? לכת, שולחים. מיטיבי לכת זה אלה שהולכים טוב. אלה שמסוגלים לעשות טראק, אז זה מיטיבי לכת. אלה שמסוגלים לצעוד. You looked at my face, you knew. Okay. את יודעת מה? She's asking for me. אוקיי. No, but I also. Oh, really? אוקיי. אז יש, כאילו, במטיילים, אנשים שמטיילים, יש דרגות של טיול. למשל, כשהולכים להר הכרמל לטייל, אז החברה להגנת הטבע מסמנת את השבילים בצבעים. אז יש שלושה צבעים. אני חושבת שיש כחול, לבן וצהוב. בדיוק. אז יש כאילו את ה... לכאלה עם ילדים, מסלולים עם ילדים, שזה לא מיטיבי לכת. מסלול בינוני לכאלה שהם די מיטיבי לכת, והמסלול של, של הקשה מאוד, שלום אדלה, והמסלול הקשה מאוד שהוא למיטיבי לכת, אלה שיכולים ללכת טוב מאוד. זאת הכוונה. אז הפרשה, השיעור הזה מלא, ואני באמת מקווה שאני אצליח להעביר את כל מה שעשינו. אנחנו נדבר היום על שערים, נדבר על עמי כנען, נדבר על רגשות, נדבר על אלול, על חודש התשובה, ונדבר על מזמור אחד של דוד המלך, ניגע בו. אז פרשת שופטים זאת הפרשה החמישית בספר דברים, והפרשה הזאת מפגישה אותנו מיד בהתחלה עם חוק וסדר, law and order. אז לא תוכנית טלוויזיה, אלא law and order, חוק וסדר, של איך אנחנו אמורים לחיות, ואיך אנחנו אמונים לתפקד, ואיך אמורה להיות החברה בנויה, ברגע שנגיע לארץ ישראל ונחיה בה. אז הפרשה פותחת במילים האלה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך, לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. לא תתה משפט, לא תכיר פנים, ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. צדק, צדק תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך. אז מה זה אומר? הקדוש ברוך הוא אומר לנו, על מנת שתוכלו לחיות בשלום ובשלווה ובנחת בארץ ישראל, חייבים למנות בכל עיר, בכל שבט, שופטים שישפטו, ושוטרים שיעקפו את החוק, enforce את החוק. השופטים זה אלה שנותנים את הדין, והשוטרים הם הזרוע המבצעת, הם אלה שמבצעים את זה, הם אלה שבשטח דואגים לזה שמה שהשופטים החליטו אכן יתבצע. עוד הוא אומר, אומרים לנו, השופטים והדיינים צריכים להיות אנשים כשרים, אנשים צדיקים, אנשים חכמים, אנשים ישרים, אנשים שלא לוקחים שוחד, שלא כן, שחנופה, דברי חנופה, לא מעברים את עיניהם, פלאטרי, שהם לא נכנעים לזה, זה לא משפיע עליהם, אלא הם מסוגלים להיות ישרים ולשפוט בצדק ולתת דין נכון. למה? ולמה מזהיר כאן? כי אפילו חכמים ואפילו אנשים ישרים, כשנמצאים בעמדת כוח, צריך להיזהר, כי עמדות כוח בדרך כלל גורמות לאנשים להגיע למקומות שלא, הם בעצמם לא היו מגיעים, לא היו מאמינים שהם מסוגלים להגיע אליהם. אז עמדת כוח זה דבר שאנשים שואפים להגיע אליו מצד אחד, ומצד שני להיות בעמדת כוח זה מקום לא פשוט בכלל, כי זה גורם לזה שאנשים מנסים לשדל אותך ומתחנפים אליך ומשחדים אותך כדי לקבל ממך טובות הנאה, ואתה צריך להיות מספיק חזק כדי לא ליפול בפח הזה ולהישאר ישר, הגון וכשר.
וההזהרה הזאת מגיעה מכיוון שאפילו לחכמים זה יכול לקרות, אפילו לאנשים שבהתחלה שמו אותם וחשבנו שהם אנשים כשרים וחכמים וצדיקים, אפילו להם זה יכול לקרות, שהראייה שלהם תתעוות והם ייתנו משפט, והם לא יעשו משפט צדק. ולכן גם מגיע בסוף הפסקה הזאת ההוראה לנו, צדק צדק תרדוף. מה זאת אומרת? למה? זה לא סתם פעמיים צדק צדק תרדוף. כי יש כאן הוראה לא לשופטים ולשוטרים, אלא לנו, לעם עצמו. זה אומר שמכיוון שאנחנו יודעים שאלה רק בני אדם, והם יכולים ליפול בגלל שהם בעמדות כוח, מוטלת עלינו האחריות, כל אחד ואחד, להיות פרואקטיב בעניינו. וללכת ולחפש את המקום הכי טוב שבו אני אקבל את המשפט הכי צודק. אפילו אם זה אומר ללכת רחוק מאיפה שאני גרה. רש"י כותב, הלך אחרי בית דין יפה. זה הפירוש שלו לצדק צדק תרדוף. רש"י כותב, הלך אחר בית דין יפה. כאילו מה יפה? יכולים ללכת לעיר אחר? כן. ראוי... כן. ראוי לבעלי הדין להשתדל לדון אצל בית דין המופלג בחוכמה ולרדוף, כאילו לרוץ ולבקש אחריהם אפילו במקום רחוק. זאת אומרת, זה מוטל עלינו. זה לא אומר שאם זה השופט שיש לי בעיר ואני לא סומכת עליו ואני לא מעוניינת שהוא ישפוט וישב בדין של הקייס שלי, זה לא אומר שאני חייבת. אני יכולה, לא רק יכולה, מוטלת עליי החובה, אז יש לי ציווי ללכת ולחפש את הצדק במקום אחר. צדק צדק תרדוף. ללכת ולרדוף את זה. זה לא אומר שהצדק מגיע אליי הביתה. לפעמים אני צריכה ללכת ולחפש אותו בחוץ, למקום אחר. אבל זה על פניו, זה מה שאומר, זה מה שאומרים הפסוקים, ואנחנו תמיד אוהבים לגעת בהם, אבל אותי יותר מעניין לרדת פנימה. יותר לעומק של הדברים, ומה זה באמת אומר, כאילו מה בהם, חוץ מהסיפור וחוץ מההוראה וחוץ מהפרקטיקה, מה יש כאן באמת? אז הרבי מלובביץ' אומר, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, הוא אומר ככה, כמו שהפסק דין של השופט זה ציווי וגזרה, ואף אחד לא מערער על זה, לפחות בדרך כלל לא מערערים על זה, אפילו אם מישהו לא מבין את זה בשכל שלו וזה לא נראה לו הגיוני, הוא... נכנע לסמכות של השופט מכיוון שהשופט קבע, נכון? הרבי מלובביץ' אומר, אותו דבר ההוראות של התורה. לפעמים הן עשויות להיות לנו לא מובנות, לפעמים זה לא מסתדר לנו בשכל, אבל מוטלת עלינו החובה להחדיר אותם אלינו, לכל שערינו, מה זאת אומרת לכל שערינו? בעזרת כל הכוחות וכל הכישרונות שלנו, להכניס את זה אלינו ולהבין שזה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ובסופו של דבר אנחנו נבין שגם אם בהתחלה זה לא נראה לנו הגיוני, בסופו של דבר אנחנו נבין שזה הדבר הכי טוב ומועיל בשבילנו. זה מה שהרבי בלובביץ' אומר, כאילו מתחילים לרדת פנימה. השח, שזה הרב שבתי הכהן, שהוא כתב ספר שנקרא שפתי כהן, ועל שם הראשי תיבות האלה, שינחף, קוראים לו השח, הוא אומר שבכל השעריך מתייחס לשערים, שהבן אדם מתקשר דרכם ואיתם עם העולם. ומה הם השערים האלה? שאיתם אנחנו מתקשרים עם העולם? העיניים, האוזניים, האף והפה. אלה השערים שלנו שאיתם אנחנו מתקשרים עם העולם. והוא אומר, אנחנו צריכים לשים על השערים האלה שוטרים, כדי שאנחנו נשלוט על מה נכנס ומה יוצא. אלינו. האחידה, שזה, הוא כתב ספר שנקרא נחל קדומים, והוא כותב בו, רבי חיים, יוסף חיים, יוסף חיים, דוד אזולאי, הוא כותב, שזה מדבר לכל אדם שעליו למנות שוטרים לכל שעריו, לכל אדם שבעה שערים. שתי עיניים, שתי אוזניים, שני נחיריים ופה אחד. זה שבעה שערים. העיניים שלנו הכי קרובות למוח, ולכן יש להם גם הכי הרבה השפעה עלינו. לא סתם אומרים שטובה תמונה אחת מאלף מילים. כי לעיניים יש השפעה מאוד חזקה, הן הכי קרובות לפרונט הלוב שלנו, לשכל האנושי שלנו, ואנחנו מקבלים הרבה מאוד מידע דרך העיניים, אפילו מידע שאנחנו לא יודעים שאנחנו מקבלים. למשל בשיחה שאנחנו משוחחים עם בן אדם, אנחנו קולטים ניואנסים מהשפת גוף של הבן אדם,
שאנחנו אפילו לא יודעים שאנחנו קולטים, ולפעמים יש לנו תחושה לא נוחה ואנחנו לא מבינים למה, כי הבן אדם מדבר נורא נחמד, אבל משהו לא נוח לנו. המשהו הזה של לא נוח לנו זה משהו שהעיניים קלטו, אבל אנחנו, זה לא עשה רג'יסטר, זה פשוט נקלט והאינטואיציה מגיבה, כי זה נכנס דרך העין. אז אנחנו מבקשות ומתפללות לראות טוב, לראות טוב כל אחד אחר, לראות דברים טובים, לראות טוב בכל אחד אחר, ולראות טוב גם את עצמנו בעיני עצמנו, כי לנו בעיקר יש נטייה, במיוחד, אופה, מזל שזה היה סגור. יש לנו נטייה להיות נורא ביקורתיות כלפי עצמנו. inclination, להיות מאוד ביקורתיות כלפי עצמנו. אז לראות טוב גם את עצמנו, לא רק את האחרים. קל לנו נורא לראות, לשפוט לקו זכות, לראות טוב באנשים אחרים, לחפש את הטוב בכל אחד אחר, אבל צריך להפנות את המבט הזה גם פנימה, ולחפש טוב בתוכך, למצוא את הטוב שלך, ולא לשפוט את עצמך, נכון? אז זה דבר אחד שאנחנו מבקשות, את השני שערים האלה, להשתמש בהם, בצורה שאני השוטרת של השער הזה, אני אחליט מה נכנס ומה אני מוציאה, איך אני תופסת את האנשים שאני מסתכלת עליהם, איך אני מסתכלת על האנשים שמסביבי, ואיך אני מסתכלת גם על עצמי. האף נמצא מתחת לעיניים ומעל הפה. האף יש לו תפקיד להזהיר אותנו אם הולך להיכנס לפה משהו מסוכן, כי הוא מיד מריח. אז האף מודיע לנו למה אין ריח טוב, מה צריך להיזהר שלא ייכנס לפה. אבל באף אנחנו יכולים גם להריח דברים שהם נטולי ריח, שהם כבר משתתפים גם העיניים בזה, אבל אנחנו מדברים איתם על האף, זה מריח לי לא טוב. אנחנו אומרים על דברים שאין להם שום ריח, נכון? אני מריחה סכנה באוויר. אני לא באמת מריחה אותה, יש לי הרגשה. אבל אנחנו משתמשים באף, בחושים של האף. האף גם, כשמדובר על הצדדים הפחות נעימים שלו, זה חרון אף, שזה כעס. מדברים על הקדוש ברוך הוא שיש לו חרון אף. ויחר אפו, מה זה אומר? הוא כעס. אז זה האף שלנו, המקום שממנו אנחנו מסוגלים גם לכעוס. אז אנחנו נתפלל לגבי האף, לגבי השערים האלה, שיהיה לנו אורך רוח, שיהיה לנו סבלנות, שיהיה לנו נחת נפשית, שקט נפשי, שלא יהיה חרון אף, שנצליח לא לכעוס ולא להתעצבן. במיוחד הישראליות, לא אמריקאיות, ישראליות. יש להם נטייה בשבריר שנייה מ-0 ל-100 לעבור. בפה אנחנו תואמים דברים. לא כולם, סמדה. לא, חס וחלילה. אני לא אמרתי כולם, אמרתי במיוחד. ישראליות. בפה אנחנו תואמים, אבל לא רק אוכל, לא רק דברים מוצקים, אנחנו גם תואמים דברים שאנחנו רואים ושומעים. כאילו אנחנו אומרים דברי טעם או דברים תפלים, נכון? האם אנחנו מדברים דברי טעם, האם אנחנו מקשיבים לדברי טעם, או שמדובר בעניין שאני מעדיפה לקחת ממנו מרחק, לא רוצה להתעסק עם הדברים האלה. אז אנחנו נתפלל שיצאו לנו מהפה דברים של טעם, ושנגיד דברים טובים, דברים של צמיחה, דברים של עידוד, דברים שמגדילים בן אדם אחר, שנוכל לשלוט על מה שיוצא לנו מהפה. זה לא רק מה לא להגיד, כי מדברים המון על לשון הרע, זה לא רק מה לא להגיד, אלא מה כן להגיד. לא לשתוק, כן לתת מילים טובות, כן לדבר, כן להצמיח מישהו אחר, לפרגן. וגם לעצמך, כל אחת לעצמה, תפרגנו לעצמכם. הפה לפעמים זה דיבור, אבל זה דיבור פנימי, אנחנו שומעות עצמנו בפנים. אז גם לעצמכם תדברו מילים טובות. מילים טובות לעצמך. אז האוזניים נמצאות משני צידי הראש, וכמו העיניים, גם הן קרובות למוח, אבל הן קרובות לחלק אחר של המוח. זה החלק כאילו השכלי של הבני אדם, ופה האוזניים יותר קרובות לחלק החייתי שלנו, למוח החייתי שלנו. אז גם הדברים שנכנסים באוזניים מגיעים ישר למוח. צריך מאוד להיזהר מה שומעים. כי דברים ששומעים אי אפשר להוציא, יש דברים, ראייה למשל, אי אפשר למחוק דברים שראיתי, וגם אי אפשר למחוק דברים ששמעתי. אני יכולה לשכוח טעם של משהו, אני יכולה לשכוח ריח של משהו, אבל לא יכולה לשכוח תמונות
שראיתי שנחרטו בי, או משהו ששמעתי. אז אנחנו נתפלל לשמוע דברים חכמים, לשמוע מילים טובות, מילים יפות, מחמאות, מנגינות, צחוק מצלצל, לשמוע דברים שעושים טוב, שיכנסו לנו דרך האוזניים. הרב מנחם אזולאי, שהוא מברסלב, הוא כותב ככה, מגלה לנו רבנו הקדוש, שמדברים על, על, על המוהר"ן, כי אי אפשר לזכות בשפע אלוקים מן השמיים, אלא אם האדם מקדש את פיו, חותמו, עיניו ואוזניו, כלומר, שומר על שבעת הפתחים הנ"ל, הן לגבי מה שנכנס דרך הפתחים האלה, והן לגבי מה שיוצא, כי לשון רבנו, היינו שישמור על עצמו מלהוציא שקר מפיו, ויהיה לו יראת שמיים שהיא בבחינת חותם, כי כתוב, והריח ביראת השם, יש פסוק שאומר את זה, ויהיה לו אמונת חכמים שתלויים באוזן, כי זה בבחינת שמע דברי חכמים, אז אמונת חכמים דרך האוזניים, ויעצום עיניים מראות רע, לא להסתכל כשרואים משהו רע, כי כל זה, אם אנחנו שומעים על זה, זה מעורר את השפע האלוקי לבוא אלינו, להיכנס אלינו. אז שופטים ושוטרים תיתן לך בשעריך, אז נכון, חוק בסדר, שוטרים, בתי משפט, שוטרים, אבל לא רק על זה אנחנו מדברים. מדברים על דברים הרבה יותר עמוקים, שנוגעים באמת לכל אחד ואחד מאיתנו, לחיים האישיים מאוד שלנו, ליום-יום שלנו, לכל דקה מהיום-יום שלנו. השפת אמת מדבר על זה שהתפילין למשל, תפילין יד זה כנגד השוטר, כי השוטר בדרך כלל עם היד עוקף, הוא רושם את הדוח או שם מזיקים עם הידיים, והתפילין של הראש זה כנגד השופט, כי השופט שופט דרך המחשבה, דרך הראש. ספר האור צבי, זה הרב שלמה לוי, הוא אומר שכל השערים שנמצאים בראש של האדם, ולכן יש שני שינים בתפילין. זה נורא מעניין הדברים האלה. בתפילין של הראש יש שין אחד עם שלוש רגליים ואחד עם ארבע רגליים, סך הכל שבע רגליים כנגד שבע הפתחים שיש לנו בראש. וזה גם כנגד שלוש האבות וארבע אמהות, זה גם שבע ביחד. אז, וזה התפילין כדי לעזור לבן אדם להתמודד עם ה... עם הניסיונות של שבע הפתחים האלה, אוקיי? אז יש הרבה אנשים, מישהו הולך לאוהל, יכולים לראות, אנשים ממש מסתובבים שם עם התפילין כל היום כמעט. אנשים שנמצאים שם, שעובדים שם, שגרים שם, שנמצאים בבית כנסת, הם מסתובבים עם התפילין כל היום, זה כאילו כל הזמן יש משהו שמשגיח עליהם, משהו ששומר עליהם. למה קוראים לזה, והיו לו תוטפות בין עיניך? תוטפות זה בא מהמילה לטפטף. טיפה, טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, וזה מטפטף. אז הם אומרים שכשבן אדם שם את התפילין, מה שיש בתפילין מטפטף, ולכן זה לתוטפות, מטפטף לו לתוך המוח ושומר עליו לאורך כל היום, התפילין. זה מאוד מעניין כל הדברים האלה. אז על פי החסידות, בחודש אלול בכלל, זה נקרא המלך בשדה. מה זה אומר? זה על פי רעיון של האדמור הזקן, שסיפר פעם איזשהו משל, שניסה להמשיל את זה למלך שיוצא מהארמון שלו ומגיע אל העם, יורד אל העם, ומגיע, והעם יכול לצאת אליו ולדבר איתו, ממש לראות אותו פנים אל פנים. זה כדי להבין שזה מה שקורה באמת, באמת, באמת בחודש אלול. הקדוש ברוך הוא יורד אל המלכות, המלכות זה פה, יורד עד למטה, לספירה האחרונה שהיא המלכות, והוא נמצא ממש פה קרוב אלינו, וזה זמן נהדר להתחבר אליו, כי הוא קרוב, אפשר להתחבר אליו, המלך בשדה. אז כמו שאמרנו, יש לנו שני, אני אומרת את זה עוד פעם בשביל ההקלטה, שני ימי ראש חודש, מהערב היום, כל היום מחר, זה למד באב, ומהערב מחר, כל היום רביעי, שזה א' באלול. אז זה זמן שאנחנו יכולים להתחבר ולעשות תשובה, כי חודש אלול הוא חודש התשובה, והמלך כאן, המלך בשדה, אפשר פשוט לצאת החוצה ולדבר איתו, ממש ככה, לצאת החוצה והוא פה, הוא הכי קרוב מכל הזמן של השנה שהוא נמצא, הכי קרוב. ביום כיפור, במתקיעות האחרונות, אנחנו מלווים אותו, הוא חוזר בחזרה, אבל זה הזמן שהוא נמצא. עכשיו,
פרשת ראה שקראנו בשבת האחרונה, זה פרשה שתמיד נקראת לפני ראש חודש אלול. וראה, זה ראשי תיבות, ראה, אלול, הגיע. נורא יפה. והשבוע אנחנו מדברים גם על השערים של העיניים, שהם גם ראייה, קשורים לראייה. פרשת ראה, ראייה. אז לראייה יש תפקיד מפתח בעבודה שיש לנו, כי כתוב, חכם עיניו בראשו. מה זה אומר? מי שחכם ומשתמש בעיניים בתבונה, בשכל, הוא רואה מה הולך לקרות, והוא יודע מה לעשות, והוא בוחר בדברים נכונים. אוקיי? שלמה המלך אומר, טוב עין הוא יבורך. למי שיש עין טובה, הוא יבורך. אבל חז"ל אומרים, אל תגיד יבורך, אלא יברך. זאת אומרת, לחכם שעיניו בראשו ויש לו עין טובה כי הוא חכם, יש לו את היכולת לברך אנשים אחרים. יש לו יכולת לברך דברים ולברך אנשים אחרים, ולכן כל כך חשוב להקשיב לדברי החכמים. לא סתם הולכים לשאול שאלות חכם, לא סתם עושים שאלת חכם. יש עניין שבאמת חכמים מסוגלים, בגלל האופן שבו הם רואים את הדברים שונה מאיתנו, לעזור לנו להגיע להחלטות שאנחנו לבד אולי לא היינו יכולים להגיע אליהם. אבל צריך לשים לב מי זה החכם שהולכים אליו. צריך שזה באמת יהיה חכם, לא סתם. חוכמה זה אותיות כוח מה? כוח מהשם. והחוכמה היא להגיע להבנה הזאת שהכל מהשם. זאת החוכמה של מה של העבודה שאנחנו צריכים לעשות בחודש אלול. להגיע למצב שאנחנו מבינים שאנחנו כלום. וכל מה שאנחנו באמת רוצים זה שיעשה לנו טוב בחיים, זה להידבק לקדוש ברוך הוא, כי זה מה שהוא רוצה מאיתנו. כתוב בפרק ממהי בתהילים, רכש ליבי דבר טוב, אומר אני מעשי למלך. ברגע שיש לי תחושה טובה בלב, אז באמת מה שאני רוצה, מה שבן אדם רוצה, זה שכל מה שהוא עושה יהיה בשביל הקדוש ברוך הוא, בשביל מלך מלכי המלכים. שכל מה שאנחנו עושים זה בשבילו ולא בשבילנו. וזאת העבודה שלנו של חודש אלול. לגייס את הראייה, לראות טוב, לחשוב חכם, ולעשות את העבודה שאנחנו מזומנת לנו עכשיו לעשות, של התקרבות ותשובה, כדי שנגיע לימים הנוראים, שעשינו עם זה משהו, ולא ככה עם הלשון בחוץ, אוי, כל החודש עבר ולא עשינו שום דבר. אז בואו נחזור רגע למספר 7. הפרשה שלנו מצווה אותנו להשמיד ולהכחיד את העמים שיושבים בארץ כנען. כתוב, רק מערי העמים האלה, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, לא תחיה כל נשמה. כי החרם תחרימם, החיטי והאמורי והכנעני והפריזי והחיבי והיבוסי כאשר ציווה השם אלוקיך. זאת אומרת, הרבי מלובביץ' אומר, ארץ כנען מכונה גם ארץ שבעת גויים על שם שבע עמי כנען שנהגו לחיות בה. ובכמה מקומות בתורה הם מונים, סופרים את כל עמי כנען האלה, כל השבעה, הכנעני, האמורי, החיטי, הפריזי, החיבי, היבוסי והגרגשי. אבל בפרשה שלנו, הפסוק שעכשיו הקראתי, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, כי אחרם תחרימם, החיטי והאמורי, הכנעני והפריזי, החיבי והיבוסי. חסר אחד. מי חסר? הגרגשי. לא מוזכר. ואז רש"י מפרש ככה, שישה אומות הן, והגרגשי עמד ופנה מאליהם, ופנה מאליהם מאליו, כאילו מעצמו. בוא נבין, הוא אומר, יש כאן שישה עמים מוזכרים, והגרגשי השביעי, הסיבה שהוא לא מוזכר, כי הוא לבד הלך. לא היה צריך לגרש אותו, לא היה צריך להילחם בו, הוא לבד הלך. זאת אומרת, בני ישראל היו צריכים לגרש רק שישה עמים בעצם, ואת הגרגשים לא היו צריכים לגרש, כי הוא מעצמו קם והלך, פנה ועזב מעצמו. התורה מצווה עלינו לנקות את ארץ ישראל מכל העמים האלה, מכיוון שכל העמים האלה מתעסקים בדברים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שנתעסק איתם. הם מתעסקים בתועבה, מתעסקים בעבודה זרה, הם מתעסקים בדברים שלא מתאימים לנו, לעם הזה שלנו. אנחנו צריכים לטהר את הארץ הזאת ולעשות הראויה לעם ישראל, שעם ישראל, איך הקדוש ברוך הוא קורא לנו, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. נכון? אנחנו מבחינתו עם קדוש, אנחנו צריכים להיכנס,
למקום נקי. איך ניכנס למקום נקי אם גרים שם עמים שמתעסקים בדברים שהם טמאים ולא לא, לא נקיים? אז הם, אנחנו אמורים למגר אותם, את העמים האלה, לא להתחבר אליהם, לא לגור בשכנותם, לא, לא, לא להתעסק איתם, בוודאי ובוודאי לא להתחתן להם, ובטח ובטח לא להתעסק בכל האמונות התפלות שלהם ובעבודת אלילים שלהם, בעבודת עזרה. אז, והתורת החסידות באה ומסבירה, אומרת, מה שבני ישראל היו מצווים לעשות עם הכניסה שלהם לארץ ישראל, זה בעצם מה שכל אחד ואחד מאיתנו אמור לעשות בתוך תוכנו. אני לא יודעת אם אתם זוכרות, אבל בתקופה של ספירת העומר למדנו על זה שיש לנו, שבעצם ספירת העומר זה שבעה שבועות של עבודה על המידות שלנו. כל שבוע על מידה אחרת. מידה זה מז'ר. והמידות שלנו אלה הרגשות שלנו, האפיונים שלנו. למה זה מידה? כי תכונה יכולה להיות על רצף, או פה, או פה, או איפשהו באמצע. זאת אומרת, למשל, לא יודעת, בן אדם שהוא מאוד רחמן, למשל. אז יש דרגות לרחמנות, לא כולם מרגרינה. יש כאלה שהם קצת יותר עמוד שדרה ממרגרינה, ויש כאלה שהם, יש בהם רחמים, אבל כמעט לא. זאת אומרת, בכולם יש רחמנות, אבל זה על רצף, ולכן קוראים לזה מידה, כי זה במידה מסוימת. אז המידות האלה אנחנו מוזמנים לעבוד עליהן. וזה שבעה שבועות, וזה שבע מידות. אז בעצם ההקבלה כאן היא שכל העמים האלה, העמים של כנען, הם בעצם איזושהי מידה שאנחנו צריכים לעבוד עליה. זה מקביל אחד לשני. למשל, הכנעני מייצג את מידת החסד, אבל בצד השלילי. הצד השלילי של המידה. מה זאת אומרת? איך מידת חסד יכולה להיות שלילית? כשזה אהבה ותאווה לדברים לא טובים. אוקיי? Okay? מידת החסד זה אהבה, אז כשזה בצד השלילי, זה תאווה למשהו שהוא לא טוב. או למשל, החיטי, הוא קשור למידת הגבורה, אבל בצורה שלילית. מידת הגבורה זה מידה ששמה גבול. אוקיי? Okay? זה לא מידה רעה. חייבים לשים גבול לאהבה ולנתינה, כי אחרת אם זה יהיה נתינה ללא סוף, זה גם לא טוב. אם אני משקע צמח בלי הפוגה, בלי לשים לזה גבול, הצמח ימות, הוא ירכב, נכון? צריכים לשים סוף, אי אפשר אהבה אינסופית, צריך לשים לה גבול. אז הגבורה זה הגבול, במקום החיובי שלה זה שם גבול נכון לחסד, לאהבה. אבל, לבריאות, אבל כשזה בצד השלילי שלו, הגבורה היא יכולה להיות מידה לא טובה, כמו למשל כעס. זה קשור, כי אין לזה, זה אנשים ששמים גבול, אבל שמים גבול בצורה שהיא לא נעימה. אז זה הצד השלילי של זה. אז ככה כל אחד ואחד מהעמי כנען שייך לאחת מהמידות. יש לנו חסד וגבורה ותפארת ועוד ונצח ויסוד ומלכות. שבע המידות. לצערי, וחיפשתי הרבה, ועשיתי טלפונים, לא הצלחתי למצוא איזה עם שייך לאיזה, חוץ מהשניים האלה, לאיזו מידה. אם מישהו יצליח למצוא וימסור לי את המידע הזה, אני עודה מראש, ואם אני אגלה את זה מתישהו במשך, מבטיחה לשתף אתכם. אבל לא מצאתי, פשוט לא מצאתי. כנראה בספרים שיש לי, והמידע שיכולתי להגיע אליו, לא הגעתי לזה. העם השביעי שהוא הגרגשי מייצג את מידת המלכות. מה זה מידת מלכות? מידת המלכות זה המידה האחרונה, שהיא בעצם היכולת שלנו להביא לידי ביטוי את כל מה שכבר הצלחנו להשיג. את כל התכונות האחרות שיש בנו כבר. אוקיי? למשל, איך ואיך אנחנו עושים את זה? איך זה בא לידי ביטוי? על ידי מחשבה, דיבור ומעשה. אלה שלושת הרבדים שבהם אנחנו פועלים בעולם. על ידי מחשבה, דיבור ומעשה. אז איך זה יכול לבוא בצורה לא טובה, המלכות הזאת, אם אני חושבת, מדברת ועושה דברים לא טובים? אז אני בעצם מביאה לידי ביטוי דברים לא טובים כלפי חוץ. אז זה האופן שבו הגרגשי, המלכות מגיע, יוצא החוץ הבא לידי ביטוי בצורה לא טובה. אז הרבי בלובביץ' מה הוא בא ואומר? הוא אומר ככה, זה מה שהגרגשי שונה מהשאר השש האומות האלה. למה?
על אהבה זרה ועל תאווה שלילית ועל מידת הכעס, אי אפשר להשתלט על ידי זה שנכבוש ונסלק את זה. זה בלתי אפשרי. אי אפשר להגיד לכעס, לך. הוא לא ילך. לעומת זאת, על המחשבה, על הדיבור והמעשה, כן אפשר לשלוט. אני כן יכולה לשלוט. גם אם נכנסת לי לראש מחשבה שהיא לא טובה, מחשבה שלילית, אני יכולה לשלוט בזה לדעת שאני מזמינה מחשבה אחרת. אני עושה הזמנה למחשבה אחרת. מה? לא. הכעס הוא תוצאה של משהו. הכעס הוא תוצאה של מחשבה. תוצאה? ריזולט. זה תוצאה של משהו. הכעס, תמיד התגובה שלנו, המעשה, המלכות, כאילו, זה סוף של תהליך. סוף של תהליך שמתחיל במחשבה, המחשבה הזאת מייצרת רגש, והרגש הזה מניע אותי לפעולה. אוקיי? אז אם אני חושבת משהו אחר, ההרגשה שלי משתנה, ואז בגלל שההרגשה שלי משתנה, אני גם פועלת בצורה אחרת. זה לא פשוט, אבל ברור, זה אפשרי. בוודאי שזה אפשרי. זה אפשרי איך? על ידי זה שאנחנו לומדים לאט לאט להתבונן. זה הספירות העליונות, אנחנו נורא מקווה שנגיע לזה כל פעם קצת. הספירות העליונות, הספירה שאחראית לזה, זה הבינה. הבינה זה הספירה הנשית, זה זאת שעושה את ההיריון, זאת שמחזיקה את הדברים, זה ההתבוננות. החוכמה זה הבזק. זה הבזק של רעיון, זה ז'יט, זה אף, זה הצד הגברי. מגיע רעיון, אבל כדי שהרעיון הזה אפשר יהיה לעשות איתו משהו, הוא צריך את הבינה. למה? עכשיו צריך להתבונן על זה, לחשוב על זה, לשאול שאלות את עצמי, לבדוק מה, מאיזה כיוון, מה. כל הדבר הזה לוקח זמן, זה ההתבוננות. אבל באמצעות של ההתבוננות אני יכולה גם לעזור לעצמי ממחשבות שלי. לזהות. מה אני חושבת, להתבונן על המחשבות שלי, להכיר אותם ולאט לאט ללמוד גם איך אני מזמינה מחשבות אחרות. התהליך הוא אף פעם לא כזה שאני חושבת את זה ומחר אני מסוגלת לעשות את זה, זה אף פעם לא יקרה. אבל לאט לאט זה מתחיל בזה שאני מזהה בדיעבד. בדיעבד אני מזהה מה חשבתי. איך אני מזהה בדיעבד? כי פעלתי בצורה שלא מוצאת חן בעיניי. אוקיי? רציתי להגיד לבן שלי משהו ויצאתי עליו בקריז. בדיעבד אני אומרת לעצמי, למה ככה אמרתי לו? מאיזה סיבה ככה בטון הזה דיברתי אליו? מה היה לי בראש? מה הרגשתי? מה חשבתי? אוקיי, זה בדיעבד. ולאט לאט כשעובדים על זה מספיק לאורך זמן, וזה יכול להיות שנים של עבודה, מגיעים למצב שאפשר לתפוס את המחשבה לפני שזה מייצר את הרגש, ולפני שפועלים. לאט לאט, אבל צריכים לעבוד על זה. איך אפשר לעבוד על זה? הדרך היחידה לעבוד על זה זה בצורה לא ביקורתית. כי אם את מבקרת את עצמך בכל פעם שאת פועלת בצורה שאת לא אוהבת, אין סיכוי בעולם שאי פעם זה ישתפר. ever. אז זה מה שאנחנו אומרים, להסתכל גם על עצמנו בעין טובה. להגיד גם לעצמנו דברים טובים. ולא לשפוט את עצמך לכף לא זכות. אלא להבין שדברים שהם תהליכים לוקחים זמן, והדרך להצלחה היא ברצופה כישלונות. אי אפשר להגיע בבת אחת ממקום A למקום B. צריך בדרך לעבור הרבה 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 אי הצלחות. לא כישלונות, אי הצלחות. אז לקחת את זה מאוד באיזי, ולזכור שגם אם פעם ביום הצלחת לזהות, איזושהי מחשבה, אפילו בדיעבד, לכי ושימי לעצמך סטיקר. כי זה הרבה, זה הרבה, זה הרבה. למה זה הרבה? כי אתמול לא יכולת לעשות את זה. אז זה הרבה. והדברים האלה זה הבייבי של הבייבי של הבייבי סטפס. לאט לאט, לאט לאט. אז מה הוא אומר? הוא אומר, הרבי מלובביץ' על הגרגשי, במה הוא שונה משאר האומות? הוא אומר, שאר האומות אי אפשר לקחת ולהשתלט ולגרש. אי אפשר לעשות את זה. אבל על המחשבה שיוצרת לי את הדיבור ואת המעשה, על זה אני יכולה להשתלט. לאט לאט, אבל אני יכולה. אז הוא אומר, גם אם הבן אדם עדיין לא עבד על עצמו מספיק, ולא סילק את כל התאוות הרעות, אם הוא יכול לשלוט בעצמו בקטע של המחשבה, ולא לדבר עליהם ולא לעשות אותם, אז הוא כבר עשה הרבה, ואז הוא אומר, בגלל זה לא צריך לגרש את הגרגשי, איך הוא הולך לבד?
ברגע שעובדים על שש המידות האחרות, ואותם מסדרים בצורה חיובית, לגרגשי כבר הוא משל עצמו, הוא כבר מוציא רק דברים חיוביים, אין לו דברים רעים לעבוד איתם. אז הוא מעצמו נעלם, וזה מה שהוא מתכוון. לא צריכים לגרש אותו, הוא מעצמו משתנה ברגע ששאר שש משתנים. זה ברור? ברור, אוקיי. אז בוא, אני רוצה לקשור את זה לעוד פסוק אחד בפרשה שלנו. כתוב, כי תצור על עיר ימים רבים להילחם עליה, לתופסה, לא תשחית את עצה, לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל, ואותו לא תכרות, כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במצור. מה הוא אומר? גם אם אתה יושב במצור על עיר הרבה זמן, ולא מצליח לכבוש אותה, ולא מצליח להילחם בה, אסור לך לגדוע, לכרות את העצים שיש מסביב לעיר. אסור לך. למה? למה זה? כי הוא אומר, האדם עץ השדה, יש דמיון בין העץ לאדם, וצריך שתהיה לנו הערכה לעצמנו, ולכן אנחנו לא נעשה את זה לעץ. אוקיי? מה הוא אומר? זה עוד הפעם לחסידות, היום יש לנו הרבה חסידות. לעץ יש תכונה שאין לשום בעל חיים. ומהי התכונה הזאת? העץ תמיד מחובר למקור של החיות שלו. העץ תמיד מחובר לאדמה. והוא אומר שבגלל זה גם עצים גדלים הרבה יותר גבוה והרבה יותר גדול מכל בעלי החיים האחרים, מכיוון שהם כל הזמן מחוברים למקור של הכוח שלהם. הוא אומר זה כוח עצום, הכוח הזה שישנו שם. הוא אומר שהדמיון בין העץ ובין אדם, שכמו העץ, גם המידות הרגשות של הבן אדם, הכוחות של הרגש שלנו, מחוברים מאוד לנפש שלנו. ובגלל זה הם הרבה יותר חזקים ודומיננטיים מכל דבר אחר, יותר מהשכל שלנו, כי השכל לא מחובר לנפש. השכל נמצא פה. יש, תפתחי את הארון, יש תשתו בארון. אז אנחנו חושבים שהשכל יותר, שהשכל יותר חזק מהרגש באופן איך הוא מחובר לנפש, וזה לא נכון. הרגשות שלנו הכי קרובים לנפש, ולכן הם גם מבטאים, הרגשות שלנו מבטאים הכי טוב את הנטיות הנפשיות שלנו. הרגשות שלנו, למשל, בשונה מהשכל, הם מאוד חזקים, והם גם יש להם נטייה לא להתפשר. לדוגמה, הוא אומר, מי שיש לו טבע של רחמן, של רחמנות, יהיה לו מאוד קשה להיות אכזרי. יהיה לו מאוד קשה להיות אכזרי. ולהפך, מישהו שמאוד אכזרי, יהיה לו מאוד קשה להיות רחמן. הרגשות שלנו הם עקשנים. הם חזקים וקשה מאוד לפשר אותם. להגיד להם, יאללה, בוא תהיה תזוצת. זאת עבודה לא פשוטה. והוא אומר, מכיוון שהרגש הוא ביטוי של הנטייה והתנועה של הנפש שלנו, וכשם שהנפש לא משתנה, גם הביטוי שלה לא משתנה. הנפש היא אחת, היא לא משתנה. אבל יחד עם זה אנחנו דווקא על זה נדרשים לעבוד. על מה שמחובר אלינו כל כך קרוב וכל כך חזק וכל כך עוצמתי וכל כך לא מתפשר, דווקא על זה אנחנו צריכים לעבוד. עם מה? עם החלק שלא מחובר לשם, עם השכל. השכל שלנו יכול להשתלט לאט לאט בעבודה משותפת, בשיתוף פעולה, כי הוא קרוב, כי הוא גמיש יותר. מהרגע שלנו. ואז אנחנו יכולים לאט לאט לשנות את המידות, לשנות את הנטיות שלנו, והוא כותב, כך אנחנו מביאים שלמות אל הרבדים הפנימיים ביותר של הנשמה, היכן שנטועים השורשים של הנשמה שלנו. זאת העבודה שלנו. אז ראינו שיש לנו שופטים ושוטרים בשעריך, ויש לנו שבעה עמים, שבעה שערים, שבעה עמים, שבע מידות של רגש שעליהם אנחנו רוצים לעבוד, והעבודה היא לא פשוטה, מכיוון שכמו העץ, גם אנחנו, המידות שלנו מחוברות למקור הכוח שלנו, לנפש שלנו. אוקיי? עשינו סיבוב, הגענו. אז איך אנחנו עובדים עם כל זה, איך אנחנו לוקחים את כל זה, ומה אנחנו עושים עם כל המידע הזה עכשיו שיש לנו, וקיבלנו המון מידע, מה אנחנו עושים את זה ואיך אנחנו מיישמים את זה עכשיו לחודש הזה של התשובה. אז למדנו בשבוע שעבר בפרשה הקודמת על זה שיש תחומי עבודה לחודש אלול שהם תחומי עבודה רוחניים.
והם רמוזים בשם של חודש אלול. יש לחודש אלול כל מיני ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי וכולי וכולי. אחד השמות הוא ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, א' למד וב למד חודש אלול. מה זה אומר? מידת הלב, זה מה שאנחנו חייבים להסיר את האורלה מהלב, את הקליפות שיש לנו על הלב, כדי שאפשר יהיה להתחבר לקדוש ברוך הוא. אי אפשר לעשות תשובה, אי אפשר להתקרב, אם יש פה קליפות שמפריעות. אז קודם כל צריך את הלב לנקות, צריך לקרב את הלב. הוא אומר, הרבי מלובביץ', שהקליפות האלה שיש לנו על הלב, זה מה שבעצם מסתיר את האהבה הטבעית שיש לכל יהודי עם הקדוש ברוך הוא. לכל יהודי יש את האהבה בתוך הלב שלו לקדוש ברוך הוא. אבל ככל שיש יותר קליפות, ככה זה מסתיר יותר את האהבה. אם אנחנו רוצים יותר להרגיש את האהבה הזאת, צריכים יותר ויותר להסיר כמה שיותר קליפות. אז אחת הדרכים של העבודה של חודש אלול, זה מזמור כ"ז בתהילים, והוא מתחיל במילים לדוד, השם אורי ואישי. ויש עניין לקרוא את ה... פרק הזה, את מזמור כ"ז בתהילים, במשך 40 יום, מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. יש הנוהגים אפילו לקרוא אותו פעמיים ביום שחרית וערבית. גם אם אתם לא נוהגות להתפלל בכלל, תקראו את הפרק הזה, זה לא פרק ארוך. תשלחי את זה? אני אשלח. כ"ז? מה? כ"ז, 27. בתהילים קורן יש ספר נורא יפה של קורן, לא יודעת אם אתם מכירים את, את הספרים של קורן, יש להם פונט מיוחד אפילו, ספרים מדהימים. זה אחת התמונות שיש בספר, לכל פרק יש תמונה משלו של אומן, ששכחתי את שמו כרגע. אז הוא כותבים שם שפרק כבזיין הוא מזמור של תודה ותפילה, שמעורבות זאת בזו, גם התפילה וגם התודה. כמו שכתוב במאמר חז"ל, נותן הודעה לשעבר וצועק ומתפלל לעתיד. מודים על מה שכבר היה ומתפללים על מה שאנחנו רוצים. אבל בעיקר זה שיר של דבקות בהשם. אז אמרנו שחודש אלול זה חודש שבו אנחנו עושים עבודה שהוא חודש התשובה, ואנחנו אומרים שהעולם עומד הרי על שלושה דברים, נכון? על התורה ועל העבודה שהיא תפילה ועל גמילות חסדים. אז פרק כ"ז מטפל לנו בשניים הראשונים, בתורה ובתפילה. כי אנחנו גם מתעסקים בתורה, גם נותנים הודעה וגם מתפללים. וכל הפרק הזה הוא נועד לקרב ולהדביק אותנו עם השם. זאת אומרת, הוא נועד לעזור לנו להוריד את הקליפות שיש, גם אם אנחנו לא יודעים שהם שם מהלב. אז המזמור הזה הוא ממקד אותנו גם בתורה, בעבודה וגם בתפילה. והוא מכניס אותנו לאווירה של חודש אלול. אני אקריא לכם את המזמור הזה, ואחר כך נדבר עליו קצת. לדוד השם אורי ואישי ממי ירא, השם מעוז חיי ממי יפחד, בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי הם החשלו ונפלו. אני צריכה להסביר מה אני קוראת? A little bit, אוקיי. אם באים אליי אנשים רעים, כאילו לאכול את בשרי, באים להזיק לי, הם, האויבים שלי מסביבי, הם ייקשלו ויפלו. אוקיי? למה הוא אומר? הוא כי הוא אומר, השם זה האור שלי והישועה שלי, אני לא פוחד מאף אחד. השם זה העוז שלי, הכוח שלי, של החיים שלי. אין לי ממי לפחוד, אני לא אפחוד מאנשים שמנסים, כאילו באים לאכול אותי, או באים להילחם בי, אין לי ממי לפחוד. הוא אומר, אם תחנה עליי מחנה, לא יראה לי בי. אם יבוא מחנה, כמו של צבא, ויחנו מסביבי, בלב שלי אני לא פוחד. למה? כי הוא התחיל בזה שהשם זה אורי ואישי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מעת השם, אותה אבקש. הוא מבקש רק דבר אחד מהקדוש ברוך הוא. שבתי בבית השם כל ימי חיי. זה מה שהוא רוצה, להיות קרוב להשם. זה מה שאנחנו רוצים. לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. זה מה שהוא רוצה, להיות קרוב, לראות. כי יצפננו בסוכה ביום רעה, אם יהיה לי יום רע, אני יודע שהשם יצפין אותי, יחביא אותי בתוך סוכה. יסתירני בסתר אוהלו, אם הוא יסתיר אותי באוהל שלו, בצור ירוממני. אם צריך גם, הוא ישים אותי במקום גבוה,
על צור גבוה, לשמור עליי. ואז, ואתה ירום ראשי על אויביי סביבתי, אני אוכל להסתכל, אני רם וגבוה, ואני אוכל להסתכל על כל האויבים שלי מלמעלה, ואני, מכיוון שאני באוהלו של הקדוש ברוך הוא, והסבכה ואוהלו זבחי תרועה, אני אסבח לו זבחים, כמו בבית המקדש, השירה והזמרה להשם, שמע השם קולי אקרא, וחנני וענני, כשאני קורא לך, אני יודע שאתה תחון עליי, תרחם עליי ותענה לי. לך אמר ליבי, בקשו פניי, את פניך השם אבקש. אוקיי? הלב שלי כל הזמן רוצה רק אותך, להתקרב אליך, אני כל הזמן רק מבקש לראות אותך. אל תסתר פניך ממני, אל תת באף עבדך, עזרתי היית, אל תתשני ואל תעזבני אלוהי אישי. כי אבי ואימי עזבוני, והשם יאספני. הורני השם דרכך, ונחני באורך מישור למען שורריי. אל תתנני בנפש צרי, כי קמו בידי שקר ויפה חמאס. לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים, קווה אל השם, חזק וימץ לבך, וקווה אל השם. פרק הזה פעמיים ביום. אז יש המון פירושים והמון מדרשים על ספר תהילים, וכמובן אנחנו לא יכולים ללמוד את הכל, ובטח לא היום. אבל אני עוד אבל אני נורא רוצה, באמת אני אומרת לכם, היום יש לנו המון חסידות, זה מה שלשם הלכתי. לשם זה לקח אותי, לא בכוונה. זה כל פעם הגעתי לשם. אני רוצה להביא את הפירוש המקסים של הרבי מלובביץ' לפסוק הראשון של המזמור הזה. לא רק בגלל שהרבי מלובביץ', אני לא יודעת למה, ואיתי לפחות, אני תמיד מרגישה שהמילים שלו נורא מנחמות לי את הלב. זה כאילו הוא נכנס לי פנימה ומלטף לי את הנשמה. כל פעם שאני קוראת את הדברים שלו. יש לי משהו עם הרבי מלובביץ', לא הכרתי אותו, אבל מרוב שאני קוראת את הדברים שלו, זה תמיד מדבר אליי, אני לא יודעת, זה תמיד מדבר אליי ועושה לי הרגשה נורא נעימה. לא. באמת? האמריקאים הנוחים בתור ילדים. כיף לכם. אז זאת סיבה אחת, למרות שאמרו לי שכל מי שמבקר באוהל, הרבי מכיר אותו. זה אמרו לי חבדניקים. אבל בסדר. אנחנו הולכים ללכת היום. אפשר, אחרי השיעור. אז בואו נלך אחרי השיעור. אז אמרתי, אז אני אומר, לא חייבים, מישהו רוצה. אז אני אומרת, אוקיי, אז אני אוהב את המילים שלו, הם מנחמות אותי, אבל מעבר לזה גם, כל פעם הוא מביא נקודת מבט שאני לא קראתי בשום מקום אחר. אני יכולה, יש מקומות שאני קוראת וזה פה אותו דבר ופה אותו דבר ופה אותו דבר ופה אותו דבר, וכשאני מגיעה אליו זה פתאום ממקום אחר, משהו אחר. אז הוא כותב שמתוך 13 השמות של הקדוש ברוך הוא, שזה י' ג' מידות של רחמים שיש לקדוש ברוך הוא, ביום כיפור אנחנו קוראים את זה, חוזרים על זה over and over, על 13 המידות האלה. בפסוק הראשון שם השם מוזכר פעמיים, ורשי אומר, קודם שיחטא ואחת לאחרי שיחטא וישוב. מה זה אומר? יש לנו כאן פעמיים השם של השם. פעם אחת השם נמצא כאן בשביל לפעם לפני שהוא עושה את החטא, ובפעם שנייה השם נמצא בשביל הפעם אחרי שהוא כבר עושה את החטא, כדי שהוא יוכל לעשות תשובה. מה זה אומר? הוא מסביר ככה, השם אורי ואישי זה א', הקדוש ברוך הוא מאיר ליהודי שיראה מה האמת ומה טוב, כדי שהוא יעשה החלטה טובה. זה הלפני שיחטא, אוקיי? ובית, הוא עוזר לו להתגבר אחרי שהוא נכשל והיצר הרע התגבר עליו והוא כן חטא. אוקיי? אז יש לנו אחד לפני שהוא חוטא, אורי, השם, הקדוש ברוך הוא נותן לו אור, ואחד נותן לו כוח אחרי שהוא כבר חוטא לחזור בתשובה. ואז כתוב, השם מעוז חיי, שהיא דרגה אפילו יותר גבוהה, כי גם אחרי שהאדם נפל, יש לו את הכוח מהשם לעשות תשובה. אפילו, שהיא אפילו למעלה מתורה ומצוות. בגלל זה גם אומרים חלק מזה, שבמקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. כי הקטע של התשובה, יש בו משהו שהוא אפילו מעל עניין של תורה ומצוות. והוא כותב, זה השייכות של חודש אלול. שבשעה שמגיע חודש אלול ויהודי נזכר על זה שאמור להיות לו קשר עם הקדוש ברוך הוא, בא יצר הרע וטוען,
אתה לא תצליח להחזיק את הקשר שלך בחיי היום, גם תראה, תראה מה עשת כל השנה, לא עשת שום דבר, בשביל מה לנסות אפילו. ועל זה עונים לו, ליצר הרע, השם אורי ואישי, ובמילה ממי הרע, אתה לא מפחיד אותי. אסור לפחד מזה, כי השם נמצא כאן לתת לנו אור ולתת לנו ישועה ולעזור לנו, גם לפני שחטאנו, לפני שנפלנו, ואם נפלנו, לקום ולעשות תשובה. לא להישאר במקום הזה של, טוב יאללה, נו כבר, כבר אכלתי, אז יאללה, נגמור את כל ההוגה. כאילו, לא, לא להגיע לשם. ואם היצר הרע ממשיך להציק לאדם ולומר לו, הקדוש ברוך הוא עוזר לך רק מכאן והלאה, כאילו מה שכבר עשית עבוד לך, אין לך תקנה, אז אומרים לו, השם מעוז חיי, ממי יפחד? כאילו, אתה, אל תעבוד עלינו, היצר הרע, לא ניתן לך לעבוד עלינו. לא רק שאין לי פחד מהרחוקים, זאת אומרת, אלה שיבואו, כן, שמכאן ואילך לא ייפול, אלא אין לי מה לפחד מהקרובים, מאלה שכבר עשיתי, הם קרובים כבר אצלי. כי השם מעוז חיי, והוא מעניק לי את הכוח לעשות תשובה. בהמשך המזמור, המלך דוד משורר ואומר, אם תחנה עליי מחנה, לא יראה ליבי, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אז ברור, אומר הרב הדין שטיינזלץ, זה מי שכתב את הקומנטרי לתהילים של קורן, מי שהשם המחסה שלו, הקבר שלו, השלטר שלו, אין לו ממה לפחד, אין לו ממה להתיירא. המשורר דוד, הוא סמוך ובטוח שהשם מגן עליו, ועל כך הוא אומר לו תודה. זה החלק הפשוט של על מה אנחנו אומרים פה תודה. אני הזכרתי את זה בשיעור שעבר, ואני אחזור על זה טיפה יותר עכשיו. קצת גימטריה. הוא אומר, אם תחנה עליי מחנה לא יראה ליבי, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אז שואלים, מה זה הזאת? מה זה בזאת אני בוטח? מה זה הדבר הזה שבו דוד המלך בוטח? אנחנו רואים שבגימטריה המילה זאת זה 408. אחד הפיוטים שאנחנו קוראים בימים הנוראים, דיברנו על זה פעם שעברה, ואני אחזור על זה עוד הפעם, נקרא ונתנה תוקף. והוא מתאר את יום הדין, מה יתרחש ביום הדין, מה יקרה ביום הדין, מה קורה ביום הדין, תיאורים לא פשוטים. אבל אחת השורות בתוך הפיוט הזאת היא, ותשובה, ותפילה, וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. יש שלושה דברים שיכולים לגרום לגזרה, גזרה זה שמשהו נגזר עלינו שהוא לא טוב, שיכולים לגרום לגזרה להתבטל, לעבור כאילו היא לא הייתה. מה הם שלושת הדברים האלה? תשובה, ותפילה, וצדקה. מעל שלושת המילים האלה בפיוט כתובות שלוש מילים בקטן. מעל המילה ותשובה כתוב צום, מעל המילה ותפילה כתוב קול, ומעל המילה וצדקה כתוב ממון. תשובה בגימטריה 136. סליחה, צום בגימטריה 136. קול בגימטריה 136. ממון בגימטריה 136. ביחד צום, קול וממון 136 ועוד 136 ועוד 136 408. אז זאת שבה בוטח דוד המלך. במה הוא בוטח? מה יציל אותו? תשובה ותפילה וצדקה. זאת אומרת, הוא בטוח שכל עוד הוא דבק בזאת, כל עוד הוא דבק בתשובה ותפילה וצדקה, אין לו ממה לפחד משום מחנה שסוגר עליו, משום מלחמה שתקום עליו, כי שום דבר לא יכול עליו כל עוד הוא דבק בזאת, בתשובה, בתפילה ובצדקה. הקדוש ברוך הוא איתו, אין לו ממה לדאוג, לא ממחנות שצורים עליו, לא מאויבים שקמים עליו. למה? כי שלושת אלה מעבירים את רוע הגזרה. אם יש גזרה שנגזרה, היא תתבטל. וזה נמצא לנו בתוך הפרק הזה, זה בתוך הפרק כ"ז. זאת אומרת, אנחנו מדברים אלול, חודש התשובה, והנה כל זה נמצא שם בפנים. וזה אנחנו דיברנו רק על 3.5 מילים מכל הפרק. עוד לא דיברנו, אנחנו נעצור. אז בעצם כל הפרק הזאת, זו סגולה, סגולה שתעזור לנו להגיע למקום של תשובה, להסיר מהלב את הקליפות ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, להגיע למקום של תשובה. הסגולה הזאת זה איזושהי חוקיות של הקדוש ברוך הוא בעולם שלנו.
מה זאת הסגולה הזאת? כל הפרק הזה הוא סגולה, אז בואו ננסה להבין מה זה סגולה בכלל. המון פעמים אומרים לנו, זה סגולה לזה, וזה סגולה לזה, וזה סגולה לאו, מה זה סגולה בכלל? מה זה הדבר הזה? אז אני הקשבתי לשיעור של בחור בשם יואל דהן מערכים, והוא מסביר שם מה זה הקטע של הסגולה. הוא אומר, יש לזה כמה משמעויות. דבר אחד, עם סגולה. כולנו מכירים את המילה עם סגולה. מה זה עם סגולה? עם נבחר, יחיד, מיוחד, יוצא דופן, ייחודי, אין עוד אחד כזה. זה העניין של עם סגולה. פירוש נוסף, משמעות נוספת של סגולה, זה סגולי, כמו משקל סגולי. זה קשר סגולי למשהו. מה זה המשקל הסגולי של חומר? זה משהו שנמצא בתוך האטום של החומר שהוא ייחודי רק לחומר הזה. למשל, מה זה קשר סגולי? קשר בין אמא לבת הוא קשר סגולי. לא משנה לאן הבת תלך ולאן האמא תלך, וכמה זמן, גם אם יהיו בשתי קצוות של העולם, וגם אם הבת תלך תעשה 80 אלף ניתוחים פלסטיים והיא כבר נראית לא כמו אמא שלה בכלל, ה-DNA הוא נשאר DNA, זה קשר סגולי, אוקיי? זה דבר שני של סגולי. והדבר השלישי של הסגולה, זה מה שאנחנו בדרך כלל מכירים ומשתמשים בו, זה במובן של מסוגל. סגולה במובן של מסוגל, יכול, אפשרי, אפשר באמצעותו להשיג משהו. שבלעדיו זה יהיה קשה מאוד או בלתי אפשרי. מה זה אומר? כשאנחנו אומרים, יש סגולה לכך ולכך, אנחנו אומרים, אם אנחנו נעשה את הדבר הזה, אז יש אפשרות שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את מה שהסגולה הזאת אמורה לאפשר. בוא ניתן דוגמה. הסגולה הראשונה בעולם, היא מיד אחרי יציאת מצרים, בספר במדבר, בזמן המלחמה עם המלאק. מה קורה? עם ישראל מתלונן ברפידים ואומר, למה זה עליתנו ממצרים להעמיד אותי ואת בניי ואת מקניים בצמה? מתלוננים, אין מים. משה מפנה את התלונות לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נותן לו פתרון. במקרה הזה הוא אומר לו, תקה בצלע, ומשה יקה בסלע, ויצאו ממנו מים, ויצאו ממנו מים. כתגובה על אובדן האמון של עם ישראל בקדוש ברוך הוא, שהיה צריך לקות בסלע ולקחת מים, מגיע המלאק להילחם בישראל. השם סידר שיש לנו עכשיו איזשהו קושי שצריך להתמודד איתו. ויבוא המלאק וילחם עם ישראל ברפידים. מה הסגולה? משה עולה אל הגבעה, שממנה הוא צופה על הקרב שמתנהל בוואדי, והמטה שלו איתו. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר המלאק. הנה הסגולה, השם אמר לו, כשתרים את הידיים שלך, עם ישראל מנצח. אם אתה מוריד את הידיים שלך, המלאק ינצח. עד כדי כך שהארון מצד אחד וחור, הבן של מרים, עמדו בשני צדיו והחזיקו לו את הידיים, מסכן, זה קשה להחזיק את הידיים הרבה זמן, כדי שעם ישראל ינצח. אז שואלים, חז"ל במסכת ראש השנה שואלים, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? אלא לומר לך, כל זמן שהיו ישראל מסתכלים כלפי מעלה, הוא עמד על הגבעה, כל זמן שישראל היו מסתכלים כלפי מעלה, ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתגברים, ואם לאו, היו נופלים. מה זאת אומרת? מה זאת הסגולה? הסגולה היא תעמוד ותרים את הידיים. זאת הסגולה. אבל מה עם ישראל בעצם צריך לעשות כאן? להסתכל למעלה, זה מה שהוא צריך לעשות. וכשאתה מסתכל למעלה, אתה נזכר מי נמצא למעלה. ואתה נזכר ששום דבר לא ממך, והקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, ובעצם באמצעות הסגולה הזאת, הקדוש ברוך הוא החזיר בחזרה לתלם את עם ישראל. אוקיי? זאת הסגולה. הסגולה היא הייתה אמצעי להשגה של משהו. אוקיי? זה לא הידיים של משה שהכריעו במלחמה. אלא זה שעם ישראל הסתכל ונזכר מי בעצם מנהל פה את העניינים, מי הבעל הבית פה, ומי בעצם מחליט מי מנצח פה במלחמה, ומי ימצית. הסגולה השנייה שאנחנו שומעים עליה, גם מתרחשת במדבר, כאשר השם שולח בעם ישראל נחשים, כעונש עוד הפעם על התלונות שלהם, למה יליתנו ממצרים למות במדבר? אחרי שהעם הודה שהוא חטא, שזה לא היה בסדר שהוא ככה דיבר, הוא מבקש ממשה להתפלל ולעצור
ולעצור את המכה, שהנחשים יפסיקו להקיש ולהרוג אנשים. מה הקדוש ברוך הוא מורה לו לעשות? נחושתן. מות גבוה, כמו המתה, שים לך, הוא אומר, עשה לך שרף ושים אותו על נס. נס זה דבר גבוה. והיה כל הנשוך, כל מי שהנחש נשך אותו, וראה אותו וחי. מה זה המות עם הנחש, מהנחושת, מרפא מישהו? לא. גם פה, קודם כל זה מעניין, כי גם פה זה מתה. היה מתה על, על הגבעה, עכשיו זה עוד הפעם מתה עם נחש, והחזל במסכת ראש הנה ממשיכים וכותבים, וכי נחש ממית או נחש מחיה, אלא שבזמן שישראל היו מסתכלים כלפי מעלה, ומשעבדים את ליבם להבינו שבשמיים, היו מתרפאים, ואם לא, היו נימוקים, היו מתים. זאת אומרת, מי שהיה מסתכל למעלה, ונזכר דרך זה שהוא מסתכל למעלה, שהקדוש ברוך הוא פה מנהל את העניינים, ומה מחזיר את עצמו, את הלב שלו, להתקרב לקדוש ברוך הוא, היה נרפא. אם מישהו היה מסתכל על הנחש וכל זה, התהליך הזה לא היה קורה לו, הוא לא היה נרפא. אז זאת הסגולה. אנחנו לומדים כמובן שזה לא היה נחש שריפא, אלא העובדה שהנחש גרם להם להרים את העיניים למעלה ולהיזכר מי פה מנהל את העניינים. הנחושתן הזה, הנחש הזה, הוא היה הסגולה, הוא היה אמצעי עזר שבאמצעותו, מי שעשה בו שימוש נכון, הצליח לקבל את העזרה ואת הישועה מהקדוש ברוך הוא. מי שלא עשה, לא הצליח לקבל את הישועה. זאת אומרת, כשאנחנו נמצאים בצרה, ואנחנו רוצים לצאת מהצרה, הסגולה בעצם עוזרת לנו להתחבר בחזרה למקור שלנו, שהוא הקדוש ברוך הוא, ולהזכיר לעצמנו להאמין. וברגע שמאמינים שהכל לטובה, והכל מהקדוש ברוך הוא, וכל מה שקורה כאן זה ממנו, אז מן הסתם הדברים מסתדרים. גם אם הם לא מסתדרים, הם מסתדרים בלב, מסתדרים בהרגשה. ודרך אגב גם תחשבו על זה שהנחש הזה שמסובב על העלמות עד היום זה סמל של רפואה. עד היום זה סמל של רפואה. זה היה גם במיתולוגיה היוונית, זה היה המתה של הרמס, שליח האלים, היה לו מות כזה עם נחש מסובב עליו. התסריט הזה הוא כל פעם אותו דבר עם הסגולות לאורך כל התורה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו ונותן לנו, אנחנו מתרגלים לטוב הזה, מתחילים להתלונן על מה שחסר, על מה שלא מושלם. הקדוש ברוך הוא מנסה ללמד אותנו שבמקום להתלונן אנחנו צריכים להתפלל, לסמוך עליו שכל מה שהוא עושה לטובתנו, ואז הוא משתף אותנו במאמץ. במקום לתת לנו בחינם, לסדר לנו את העניינים באוקוס פוקוס, הוא מבקש שאנחנו נתעורר להאמין בו, שגם אנחנו נהיה פרואקטיב בתוך התהליך, אוקיי? וזאת היא הסגולה בעצם. באמצעותה אנחנו מתעוררים להידבק בקדוש ברוך הוא. תחשבו על זה, זה כמו ילדים. לוקחים אותם ליום כיף בלונה פארק, קונים להם, נותנים להם, מסתובבים איתם, עולים אותם על המתקן, יורדים אותם מהמתקן. ובסוף היום, כשלא מסכימים לקנות להם את השערות סבתא, אז לא שווה כל היום, וזה הורים רעים, והפנותנים להם מה שהם רוצים, וכל היום הפך לא שווה בגלל כמה גרגירים של סוכר. זה אותו דבר, אבל מה זה הדבר הזה? זה פינוק. מה זה הפינוק הזה? פינוק שנותנים כל הזמן, בלי גבול, עוד הפעם החסד, בלי הגבורה, שנותנים בלי גבול, זה דבר רע, זה מקלקל, זה לא עוזר לאף אחד לבנות שום דבר. הורים טובים חייבים בהרגשה שלהם לפחות להיות גם קצת רעים. אי אפשר שלא. כי הורה שרגיל לחשוב על עצמו שהוא הורה טוב רק כשהוא נותן את הכל לילדים שלנו, הוא עושה בדיוק את ההפוך ממה שצריך. זה בדיוק ההפך מזה. הורה שנותן הכל לילדים שלו זה הורה רע. זה הורה רע. כי זה לא טוב לתת לילדים את הכל. למה זה לא טוב לתת לילדים את הכל? כי ההורה אמור לחשוב, למה זה הורה רע? כי ההורה אמור לחשוב על הטובה של הילד, לא על ההרגשה הטובה של ההורה. לא, לא. צריך לחשוב על הטובה של הילד, לא על זה שלי עכשיו יהיה נעים, כי אני מרגישה ההורה נהדר כי נתתי. וזה לא נעים להגיד לא, וזה לא נעים שילד עומד מולך ואומרת, אמא רעה, זה לא נעים, אני לא מרגישה אמא טובה כשאומרים לי שאני אמא רעה.
אבל אם אני נותן את הכל, ואני עושה לילד כל מה שאני, כל מה שהוא רוצה, אני לא חושבת עליו, אני חושבת על עצמי. ובזה אני אמא לא טובה. זה נורא כיף להיות הורים הורה שמעריצים אותו ואוהבים אותו ואיזה אמא נהדרת ואיזה זה, אבל זה עובד רק בגיל הקטן, שהם מתחילים לגדול, הם מתחילים להיות, לסנוע את ההורה הזה שנותן להם את הכל, את החוסר עמוד שדרה, את זה שלא שמים להם הגבולות, את זה שיש תחושה של ההורה לא אכפת ממני, כי אם היה לא אכפת ממני, הוא היה רואה שאני צריך גבולות, צריך שיגידו לי לא, צריך להגיד לא. אי אפשר להשקות ולהשקות ולהשקות ולהשקות. זה עושה ריקבון. עושה ריקבון. אוקיי. אז אנחנו יודעים, זה אולי כיף לאגו של ההורה, אבל זה לא טוב לילד. לא טוב להתפתחות הנפשית התקינה של הילד. לא צריך לתת הכל. אסור לתת את הכל. צריך לאפשר לילד, וזה באמת לאפשר, זה לתת לו מתנה. של לעבוד בשביל משהו כדי שיהיה לו הערכה לזה. דברים לא אמורים לבוא בקלות. מה שבא בקלות אין לו הערכה. כן? כל זמן שמשעבדים, הוא אומר יואל דהן, את הלב לאבא שבשמיים וזוכרים שאנחנו זקוקים להנהגה שלו על כל צעד ושעל, המציאות תהיה כזאת שאנחנו נרגיש שאנחנו באמת עם סגולה, שאנחנו באמת מיוחדים. וגם הילדים שלנו, כל זמן שאנחנו נעזור להם, שהם יזכרו ששום דבר לא מובן מאליו, ואף אחד לא חייב להם שום דבר, אפילו להורים שלהם, אז הם יגדלו עם תחושה של הכרת הטוב, הם יגדלו עם תחושה של הכרת תודה, הם יגדלו עם הרגשה שהם לא מקבלים את הכל בעולם הזה, וזה מה שעושה בני אדם צנועים, וזה מה שעושה בני אדם עדינים, וזה מה שעושה בני אדם מאושרים. כי אם בן אדם כל הזמן חסר לו, הוא לא יכול להיות מאושר. אבל בן אדם שכל הזמן מכיר טובה, תודה על מה שיש לו, אז טוב לו בעולם. נכון, זה היה עשיר, כן. ראיתי השבוע איזה סרטון וידאו עם בן אדם שלא הכרתי אותו עד לפני השבוע, קוראים לו סיימון סינק. שמעת עליו? עכשיו אני אומרת לעצמי, בבית אני אשלח לך קליפ שלו. אוקיי, אז השבוע ראיתי קליפ שלו. וואו. נכון, תראי מה זה, אין. וואו. אתה היית חושבת, אני מבקשת בקבוצר יש קליפה. לא, פרייבטלי. אבל איזה קצת פריזי. תראי, נכון, זה קרייזי. איך תגיד לי מה שעושה איפה. אז קודם כל הוא מדבר, חבל על הזמן. איך הוא מדבר, זה פשוט, הוא הוציא כבר כמה ספרים, יש לו גרופיז, ועדת מעריצים. הוא נואם בחסד עליון. סיימון סינק. S-I-N-E-K. גם בטד הוא נואם בחסד עליון, הוא יועץ שיווקי מבוקש, אז אפשר למצוא אותו ביוטיוב ובטד. עכשיו, רק ככה במאמר מוסגר, אני, יש לי קנאה עצומה לאנשים כאלה, שמצליחים ככה לדבר במהירות של 120 קילומטר בשעה, כאילו הם קוראים אני מה זה מקנה? יש להם משנה סדורה ומאורגנת ומדברים, נורא מקנה. אז, אבל זה קנאה טובה, כי אומרים שקנאת סופרים תרבה חוכמה, אז זה קנאה טובה. זה דוחף את הבן אדם להשתפר, ללמוד עוד, וגם להבין עוד הפעם, ולראות את עצמי בעין טובה, ולהבין שאני זה אני והוא זה הוא. זה הדברים הטובים שאני אומרת לעצמי. אני רוצה להיות מסוגלת להגיע אליי. להיות מסוגלת להגיע אליי, שאני אהיה מסוגלת את אני, אבל שאני רואה את זה, זה כזה... אוקיי, אז הוא מדבר, הוא נתן רעיון ל-Inside Quest, והוא דיבר על דור המילניום. את זה רצית לשלוח לי? בדיוק. הוא אומר, זה לא אשמתם של דור המילניום שהם כאלה. The millennial. It's our fault, not their fault. הוא אומר, זה לא אשמתם שהם כאלה לא מרוצים ולא שמחים ולא מאושרים. לא אשמתם. הוא אומר שיש ארבעה דברים שמשפיעים עליהם, שהשפיעו עליהם כדי לגדול ולהיות כאלה מבוגרים. ההורות שהם קיבלו, הטכנולוגיה, חוסר סבלנות, אני מתרגמת פשוט מאנגלית, והסביבה. אני רק אדבר על הקטע של ההורות, כי כשאר, אם תרצו, נעביר לכם גם את הסרטון הזה. נטלי תדאג להעביר לכולם. אז לגבי ההורות, הוא אומר, זה לא אשמתם למה, כי הוא קורא לזה ככה, failed parenting strategies. Thank you. איך אמרת? Failed
סיימון סינק. אני אשלח את זה למישהו. לא נורא, אני אשלח את זה בקבוצה. אנחנו נשלח את פרק כ"ה זין, נשלח את הסרטון הזה ונשלח את השיעור, גם את השיעור. אני שלחתי את זה אולי ל-50 איש כבר. אוקיי. או שאפשר גם, את לא חייבת את הסרטון, שלחי קישור לזה ביוטיוב. כן, קישור. כן. זה גם פה במקורות, הקישור, דרך אגב, כשתקבלו את זה, זה נמצא במקורות. אז אני תרגמתי את ה-Failed Parenting Strategy לדרכי חינוך אוריות כושלות, בעברית. מה הוא אומר? הוא אומר, הבעיה... תשלחי את זה בעברית או באנגלית? הקישור שיש פה זה עם תרגום בעברית. ביוטיוב, באנגלית, עם תרגום בעברית. למה? הוא אומר שזה הילדים האלה מסכנים, כל הזמן אמרו להם כמה שהם מיוחדים, כמה שהם ספשייל, וכמה שהם יכולים לקבל כל דבר שהם רוצים בחיים, רק בגלל שהם רוצים אותו, ושחלקם נכנסו להקבצות גבוהות, כאילו לריג'ן וכל מיני כאלה, לא בגלל שהם באמת טובים, אלא בגלל שהמורים לא יכולים כבר להתעסק עם ההורים יותר. אז יאללה, נכניס את הילד כבר לשם, שנהיה לי שקט מההורים, קנה לגבי ציונים במבחנים, ילדים שמקבלים A, לא בגלל שהם עשו עבודה שמגיעה ל-A, אלא בגלל שלמורה אין כוח להתמודד עם ה... למורה אין כוח להתמודד עם ההורים. Getting a trophy for coming in last place. בדיוק. מקבלים, מקבלים מדליות על השתתפות, וגביעים על זה שהגעתם, מה שעושה דבר נורא, כי גם אלה שמסכנים התאמצו, מרגישים שהמדליה שלהם והטרופי שלהם לא שווה שום דבר, כי אם כולם מקבלים, אז בשביל מה? וזה גם גורם להם, את זה הוא לא אמר, זה אני אומרת, זה גם גורם לילדים בהמשך להתאמץ אפילו פחות ופחות, כי בין כל כך מקבלים, אז בשביל מה? בשביל מה להתאמץ? אין למה להתאמץ פה. כן, אני אקבל גם כן. אבל אלה שמה שהוא אמר, אומר, אלה שמקבלים את ה... את המדליה, למרות שהם לא עשו שום דבר, רק הגיעו, הם מרגישים לא נוח עם זה. עם זה שהם קיבלו משהו שהם יודעים בתוך תוכם שלא באמת מגיע להם. אצלנו קוראים לזה, בשפה שלנו, מכירה כאלה שמרגישים מצוין עם זה? אולי, את לא יודעת מה קורה לבן אדם באמת, אולי חלק מרגישים ככה. בכל אופן, אצלנו קוראים לזה, בשפה שלנו, קוראים לזה נהמה דחיסופה. מה זה נהמה דחיסופה? זה בארמית לחם של בושה. זה לקבל לחם בחסד. זה כמו להיות עני שנותנים לו לחם בלי שאתה עבדת בשבילו. בן אדם מעדיף לעבוד, להרוויח כסף וללכת לקנות את הלחם של עצמו, ולא לעמוד ולקבל לחם ממישהו אחר, נכון? אז אנחנו רוצים לחם לא באי נעימות ולא לחם חסד, ולא לחם של בושה, אלא לחם בזכות, בזכותי. אז אנחנו מגיעים לשורת התחתונה, פינוק זה דבר רע, חבר'ה, רע מאוד. ואנחנו רואים עכשיו מהתגומות שהוא נותן על החבר'ה האלה של דור המילניום, איזה נזקים עצומים זה גורם לילדים. זה דור שלם שלא מסוגל לעשות כלום. אנשים חסרי שמחה, בדיוק, חסרי שמחה, חסרי עושר, חסרי מוטיבציה, אין להם ערך עצמי גבוה, אין להם ביטחון עצמי, הם ריקים. לא פלא שהם מתמכרים למיליון ואחת דברים שממלאים להם את כל החוסר הזה הפנימי, חוסר הפנימי הזה. יש לכם עוד כוח? יש, אוקיי. לא, לא, אנחנו נגמור בטון חיובי. אני דיברתי הרבה פעמים והזכרתי אותה הרבה פעמים, והיום אני גם אשמיע לכם, הרבנית ימימה מזרחי. שנים אני מנויה על השיעורים שלה, וכל שנה מחדש היא מזכירה למה זה חשוב לקרוא את פרק כ"ז בתהילים, מה הסגולות של הפרק הזה, למה הפרק הזה מסוגל. אז אני כאן נותנת כאן מהמבחר, מהמקבץ של הפנינים של הרבנית ימימה מזרחי, ואני מקריאה בשפתה שלה כי עדיף לא לערוך אותה. היא כותבת, כך תפתחי מעל ראשך 13 ברזים של רחמים, פוסץ של רחמים. אומרת, הארי הקדוש מבטיח, מי שאומרת בחודש אלול, בכל יום פעמיים, בוקר וערב, את פרק כ"ז בתהילים, 13 ברזי הרחמים ייפתחו מעליה. מדוע? מפני שבפרק כ"ז מוזכר שם השם
13 פעמים. בכל פעם שאת אומרת בו את שם השם, נפתח מעלייך עוד ברז. הוא מסביר הארי הקדוש, בחודש אלול השם מושיט לך שושנה, דודי לי ואני לא הרועה בשושנים. לכל שושנה יש בדיוק 13 עלים. השושנה היא י' ג' 13 מידות של רחמים של הקדוש ברוך הוא. אז בחודש אלול נפתחים 13 ברזים של רחמים, שהם מה? היכולת להשתנות. מתי הברזים האלה נפתחים? כשאומרים את המזמור לדוד, השם אורי ואישי. מזמור שמכיל 13 פעמים שם השם. ומתחיל מחר בבוקר, נכון? כן. רחמים זה היכולת שלנו, ודיברנו על זה, להסתכל בעין טובה, לראות חידוש ושינוי. אוקיי? מה הוא מבקש דוד המלך בפרק כ"ז? אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אם היינו קוראים את זה באמת, אז כבר 3 פעמים הזכרנו את שם השם. לא הזכרנו, אבל הזכרנו. אז היא אומרת, זה הכל, זה מה שאתה ביקשת, כאילו זה כל מה שאתה רוצה, לשבת אצל השם, זהו. והיא אומרת שזה התמצית של העניין, שהוא מבקש לשבת בבית השם, ועדיין להרגיש כל פעם כאילו הוא מבקר בהיכל. שאפילו שהוא קם שם כל הזמן, שבתי בבית השם כל ימי חיי, עדיין זה יהיה כל פעם חדש. אפילו שזה שגרה, זה תמיד ייראה חדש. זה בקשה מקסימה, שהשגרה תהיה חדשה. כמה קשה לנו להיות בתוך השגרה. איך השגרה מעוותת ומעייפת ומכבידה ומאפירה את הכל. כן. אז הבקשה היא כאן בעצם של שאלתי, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, זה הבקשה להיות תמיד עם מבט של התחלה, עם מבט של חידוש, אפילו בתוך השגרה, להיות מסוגלת, זה מקסים. היא אומרת, זה מזמור מהמם ומלא סודות. זה מה שהארי הקדוש אומר. כל האומר מזמור כ"ז, מראש חודש אלול, ערב הבוקר, יום ביומו, מובטח לו שתהיה לו שנה טובה, ויערב לו בשנה הבאה, ואפילו גזרה רעה כתובה עליו מן השמיים, יוכל לבטלה ויעביר מעליו את כל המקטרגים, ויבטל מעליו ומעל כל בני ביתו גזרות קשות ורעות, ויצא זכאי בדין, כי השם פותח לו י' ג' צינורות של רחמים. איזה מרגש זה. זה נורא מרגש. אז היא אומרת, גם מי שלא מתפללת, את זה תעשו. בשבילכם. זה סגולה. רוצים 13? והיא אומרת עוד הדבר על הפרק הזה. היא אומרת, כשאנחנו מעמידות פנים של שמחות, השם שולח לנו אור וישועה בחזרה. זה כמו מחזיר אור. לדוד, השם אורי ואישי. חז"ל אומרים שאורי זה ראש השנה. זה הכוונה לראש השנה. בראש השנה, השם מחזיר לי את האור שלי. אם אני באה במאור פנים, מאור פנים זה פנים מוארות, פנים עם חיוך, פנים שמחות. אם אני באה עם מאור פנים, השם אומר למלאכים שלו, תראו כמה פליקים הפלקתי לה כל השנה והיא עדיין מאירת פנים, יאללה, ניתן לה שנה מדהימה. אוקיי? Okay? זה להחזיר את האור. כמו שאני מסתכלת במראה, ככה אני אקבל. אפילו כשהכי רע לך בעולם ואת מעמידה פנים שאת שמחה, את הופכת את כל מידת הדין לרחמים. כשאת מרגישה כל כך חסרה, אין לי כלום, הכל לא שווה, ועדיין נשארו לך הפנים שלך, את מסוגלת לתת מאור פנים לאנשים מסביבך, את תקבלי את זה בחזרה מהקדוש ברוך הוא. הפרנסה, השידוך, הזיווג, הכל יהיה לפי האור שבפנים שלנו. והמזמור הזה, זה מזמור ששם לנו את האור הזה על הפנים, כי אנחנו פותחות אותו לדוד השם אורי ואישי, אנחנו מקבלות את האור הזה ממנו. שולחן ערוך כותב, כל הכועס בראש השנה, סימן רע לו לכל השנה. אז ביומיים האלה של ראש השנה אנחנו חייבות להסתובב עם מאור פנים. איך נגיע למאור פנים הזה? תקראו את פרק כ"ז. לגבי הפסוק הזה, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, היא אומרת שזה גם מדבר על הילדים שלנו. כשאנחנו רוצים לראות את הילדים שלנו במוסדות חינוך טובים, אז כשאנחנו אומרות את הפסוק הזה,
לכוון גם לשם, על הקטע הזה. לולא האמנתי לראות, לולא זה אותיות אלול גם כן, והחסידות כותבת שבאלול אנחנו חייבים להיות מלאי אמונה, אין ברירה. מה שלא נראה בעין, שזה האמונה בעצם, מה שאנחנו לא רואים בעיניים, התחלנו עם העיניים, מה שלא רואים בעיניים נמצא שם, כי לראות בטוב השם בארץ החיים, זה מה שכתוב בפרק הזה, לראות בטוב השם בארץ החיים, לא בעולם הבא, אלא פה ממש בארץ החיים, איפה שאנחנו חיים, בחודש אלול אנחנו נתפלל על זה, בעזרת השם זה גם מה שנקבל בצנה. והפרק הזה מסתיים בפסוק מאוד מוזר, כתוב, קווה אל השם, חזק ויאמץ לבך, וקווה אל השם. מה? למה פעמיים? היה לנו צדק צדק תרדוף, עכשיו קווה קווה פעמיים? מה זה הקווה הזה? תיתן, קווה. הופ. קווה זה... הופ. זה ציווי להופ, לקוות. כן. כן. זה אוסו צה... לא. זה מקווה. לא. קווה זה הופ. לא. זה קווה בקוף. מה הוא אומר הרב עדין שטיינזלץ? הוא כותב בסיכומו של דבר, בסוף של הסוף, קווה אל השם, שזאת אמירה לעצמו ולכל אדם אחר, קווה אל השם חזק, תתחזק בדרך שלך, ואז הוא אומר ויאמץ לבך וקווה אל השם, גם אם לא תראה מיד תוצאות, גם אם לא תראה מיד תוצאות, לקוות, וגם שזה לא מתגשם, וגם שזה לא מסתדר, חזק ויאמץ ליבך, להתחזק, ולהמשיך לקוות, ולהמשיך לבקש, לא להתייאש. אמרה שכותב, אם לא תתקבל תפילתך, חזור וקווה, וכן לעולם, לא להתייאש, לא להתייאש, לקחת אוויר, לגייס אורך רוח, סבלנות, ולזכור שזאת, זה, הקטע הזה זה ריצה למרחקים ארוכים. צריך הרבה חמצן, זה לא ספרינטים, זה ריצה למרחקים ארוכים. אז התחלנו עם שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, על העיניים, על האוזניים, על כל הפתחים, שדרכם אנחנו מתקשרים ומתקשרים עם העולם. במיוחד בעידן הזה שלנו, שיש כל כך הרבה בררה מכל הכיוונים, איך הוא מתרגמים בררה? בררה is when you do ברור, ברורים, ברור. It's make to do ברורים. To do בררה. אוקיי, אז יש לנו הרבה, בררה it's like junk. ג'אנק, הרבה בררה, לא, בררה זה ג'אנק, זה מכל הכיוונים, כל מיני דברים שהם לא דברים טובים, לא דברים איכותיים, לא דברים קואליטי, זה ג'אנק. כן, לא, שטויות? I mean noise, I mean like that, noise, like that extra. דרך הטלפון, דרך הטלוויזיה, דרך העיתונות, דרך כל מקום, זה לא רק בחוץ, זה נכנס לנו לתוך הביתה. נכנס לנו לתוך הבית שלנו, כל הדברים האלה. אז את הבררה הזאת אנחנו צריכים לברור, לברור, לבחור, כמו שבוררים אורז. לברור את הבררה ולבחור מה נכנס ומה יוצא. לשמור טוב לא רק על מה שאנחנו מקבלים, אלא גם מה שאנחנו מוצאים. דרך השבעה פתחים האלה. אז אנחנו נמשיך ונקווה, לקוות ולא להתייאש, גם שהדברים לא מסברים כמו שרצינו או בקצב שרצינו, נתפלל להיות השוער הכי טוב של השערים שלנו ושל הילדים שלנו. צריכים לעזור גם לילדים עם הדברים האלה. אנחנו נתפלל לחודש של תשובה עם הרבה משמעות ועם הרבה תועלת, ונזמין, כי אנחנו מזמינות עם התפילות שלנו ולכל עם ישראל, גאולה אישית, גאולה כללית, ושתהיה לנו שנה טובה ומתוקה, וחתימה טובה וראש חודש טוב לכולנו. אמן.